אנחנו בעצם מסיימים את ספר שמות ביקל פקודי, שאומר שזה המבנה התודעות שיכולות לאפשר נוכחות של האלוהי הזר ההופכי לכל צורות העולם הזה ולכל צורות הבריאה עצמה, שהוא כל כולו השפעה, שהוא כל כולו טוב בעולמנו. אז יש איזה מבנה שהוא בעצם השתקפות של המבנה העליון שמחזיק את האור בתוך הכלי, אבל היקל פקודי הזה, שהוא באמת, אפשר לומר, פרשיות כלל, כן? פרשיות כלל ישראל, בעצם הוא ההישג של מה שמתחיל ביציאת מצרים, אוקיי? מה שמתחיל באופן שבו אנחנו מזכירים, או שחלק גדול מהאופן שבו אנחנו מסוגלים להתפלל בכלל, זה הזיכרון של יציאת מצרים. ולמה הזיכרון הזה מאוד חשוב, ולמה זה נקרא בעצם פסח. זאת אומרת, זה הפעם הראשונה, כבר בתוך מצרים, אנחנו שומעים שחלק מהעינוי של ישראל, זה אי היכולת שלהם, ליצור שיח. כן? אז הם נאנקים, עולם מהם שבעה, צעקה, אבל אין שם את ה... אפשר לומר, את היכולת באמת להחזיק שיח או להחזיק תפילה עם הבורא. אז בעצם הדבר הגדול ביותר בחירות הזו, או בשחרור, או בלידה הזו של היציאה ממצרים, היא הפה הסך. זאת אומרת, אותו פה, שאנחנו עכשיו מבינים שהוא פה כללי, כי היה לנו תפילות יחיד קודם. תפילות יחיד של אברהם המבקש על סדום, של יצחק היוצא לסוח בשדה, של יעקב מקטונתי ועד הבקשה לשמור אותו, כן? אז כל השיח הזה הוא שיח פרטי, והוא בעצם שיח של שצריך לבנות איזושהי התהוות, כלומר שמה שהיה בעיקר בגלות, הוא הפה. הפה, אנחנו יודעים, הפה זה המלכות, זה המסך. המסך זה מקום המפגש, כן? זה התנאי של המפגש. התנאי של המפגש בין העליון, בין הבורא לנברא. אז אפשר לומר שמה שמשוחרר ביציאת מצרים, הוא הפה. היכולת של המסך הזה לבוא במגע, שזה נקרא זיווג דעקה, לבוא במגע כזה שיכול לעלות ממנו דיבור בעל משמעות. כלומר, שגלות היא בעיקר גלות של הדיבור, של השפה. זאת אומרת, בעיקר משום שהשפה היא הביטוי של התודעה וגם מעצבת התודעה. אפשר לומר שלעולם ככלל, אין לשום קהילה בעולם, עדיין יש פולחנים, אין שפה, אין ברמה של המדבר, אין, ברמה של התודעה שמחפשת את ההתקשרות באמצעות הבל הפה, זאת אומרת, כאיזה מין מסך, כוונה מיוחדת, ליצור... אפשר לומר, ליצור התקשרות, כן? אז אתם יכולים לראות שאפילו במילה שפה בעברית, השורש שלה, הוא נובע מהפה, כלומר מהמסך, מסך שמייצר בעצם אחדות של הפכים, שנקרא בשלושה קווים, שזה בדרך כלל מה שהשין מייצגת, או מייצגת כמכלול את הכוונה או את הייעוד של שלושת האבות, אוקיי?
אם כך אפשר לומר שהתפילה, שאני יודעת שזה לא נתפס ככה, התפילה של אל הסדר שהוא כולו, היא בעצם קריאת ההגדה, אפשר לומר, היא האופן שבו אנחנו מבטאים מחדש את היכולת הזו. זאת אומרת, זה מין עריכה של סיפור וסיפור בתפילה, אפשר לומר ככה. וזה מתחיל כמו, זה כמו, תחשבו על הארגון השולחן כמו ארגון של משכן, כן? של כל המרכיבים שיכולים לבנות בעצם קריאה של נוכחות נוספת. כן, על השולחן, שהשולחן הוא, כמו שאנחנו יודעים, שולחן הפנים, שהוא חלק מהמשכן, זה גם המזבח, אוקיי? כן, אנחנו גם אוכלים עליו קורבן, כן? אנחנו גם נוסחים עליו יין, אנחנו גם נוטלים, אנחנו גם מתארים, אז הוא גם הכיור, אוקיי? אנחנו גם מתארים אליו בנטילת הידיים, והוא בכלל, כל ההגדרה שלו, הוא סדר, נכון? נכון שיש אחר כך בקבלה צורות אחרות של, של, של ציון, בוא נאמר, של ציון מועדים, שנקרא גם סדר, זאת אומרת, נלקח מסדר פסח גם סדר ט"ו בשבט, אוקיי? שנעשה לעתים גם סדר ראש השנה, אוקיי? שנעשה, אבל אני רוצה להסתכל איתכם, קודם כל, על המשמעות הזו של הסדר, אוקיי? אז יש לנו בעצם את המהלך הזה של שש ספירות שמוכלות בתוך הקערה שהיא מלכות עצמה, אז יש לנו שבע, והראש של הפרצוף הזה זה שלושת המצות, שהם חוכמה, בינה ודעת, או שלושת האבות. אז אנחנו מציינים בעצם את הסדר. בסדר, כמו שהסברתי לכם, אני לא יודעת אם הסברתי לכם את השורש את זה, זה התקללות באור, התקללות ביש. זה אופני התקללות ביש. גם זה חוזר, רוב המועדים, יש להם חלקים משפחתיים וחלקים כנסייתיים, זאת אומרת של בית הכנסת, של ההתכנסות הכללית. הדגש המאוד מובהק של הפסח הוא דווקא המשפחה, שגם בתוך זה יש את המוכן של השפה, זאת אומרת, את יחידת העברה של הזהות, כן? האופן שבו זה מתכנס, כן, אל היחידה הזו, כן, שמקנה את השפה, כן, זה האם, האב, והמשפחה כולה שמגדלת בתוך מי שגדל, וניתן לו לשאול את השאלות, אז מה מלמדים אותו בתוך המשפחה שמקנים לו את השפה הזו, את השפה של הזהות שלו, את השפה של התפילה? הדבר הראשון שהם מלמדים אותו זה לשאול שאלות. נכון? והשאלה כשלעצמה היא מאוד מאוד, קודם כל שאלה, כמו שאתם יודעים, זה בעברית, זה צורה של תפילה. כן? כמו שאמרתי, לשאול על הגשמים. אוקיי? זאת אומרת של, זה גם מעבר ל, לבקשה, לצורך, כן? אז אני רוצה שאנחנו נסתכל, אחרי שאנחנו אומרים שאלה הם מועדי הוויה, מקראי קודש, אשר תקראו אותם במועדם, אוקיי? אז אנחנו גם, תלוי איך אנחנו כוללים את זה, ואנחנו, תכף אנחנו נחזור למה אנחנו מתחילים מלחם עוני, אוקיי. גם לחם עוני מוסבר הלחמניה, נכון? שאנחנו פותחים את, ה,
את התפילה המיוחדת הזו, את הסדר הזה, את ההתקללות, אנחנו אומרים, מה זה לחם? לחם זה חומר חיבור, זה מה שמלחים אותנו, כן? לחם עוני, ואנחנו אומרים את זה באחוריים, אנחנו אומרים את זה בארמית, הלחמניה, זה, כאילו, זה להצביע, זה החיבור של, שלנו אל, אל העוני, זאת אומרת, אל מצב של, של השאלה, אל מצב של אין. אבל גם זה לחם עוני, זה שעונים עליו הרבה. Okay? שהוא הרבה שאלות. לחם עוני כי יש לו הרבה צרכים, כי זה הגדרה של המלכות. הגדרה של המלכות זה שאין לה מעצמה. Okay? אז בעצם זה, הנה ההתגבשות של, של, של מתחיל, מתחיל איזשהו שיח. השיח הוא על הבסיס הזה. על הבשיח שאין לה שום דבר מעצמה, לא בשביל להתקיים בתוך עולם גשמי, אלא כדי להתקלל באור, כלומר להביא תיקון, להתחבר אל, אל הרצון ואל מחשבת הבורא, כפי שהיא באה לידי ביטוי במאורה של ההתערבות הגדולה ביותר שלו, המוצלחת יחסית, חצי מוצלחת בהיסטוריה, שזה יציאת מצרים. למה חצי מוצלחת? אפשר לומר, כל הכישלונות של הבריאה במיוחד באים לידי ביטוי, כשזה מגיע ל, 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 לתודעה האנושית. אז הכישלון הראשון הוא כמובן המבול, הכישלון השני שהוא שבירה מוחלטת, אין שיח כמעל הארץ, חמאס, אוקיי? כי יש גם התערבות שמה של, של כוחות מאוד, של כוחות, בוא נאמר, של שליחויות גבוהות שנופלות ממדרגתם, ואז כמובן, אם הן נופלות, אז גם האדם נופל, ואז הארץ מתמלאת חמאס. הניסיון השני הוא כמובן ניסיון של מגדל בבל, ששם אומנם האנושות נשארת, אבל היא מאבדת את השפה. נכון? בלעל שם שפתם, זאת אומרת, שאין נעלמה השפה הזו של הנשמה, שזה האותנטיות שלה, שמסוגלת להתקשר עם רצונו של הבורא וליצור איתו איזשהו שיח, זה נעלם. ובעצם מהרגע הזה אנחנו נכנסים לסיפור התולדות, איך תיוולד אומה שיש לה את השפה שמחזירה את הקשר אל הבורא. וזה נולד ביציאת מצרים. למה אני אומרת שיציאת מצרים זה חצי כישלון? כי כתוב יציאת מצרים, במצרים לא יצאה. זאת אומרת, זה היה לשחרר את שיא התרבות של אותה, של אותה תקופה, שלא רצתה לצאת, גם לא ישראל רצו כולם לצאת, חמישית, או זה במקרה הטוב, יש כאלה שאומרים אחד מחמישים. בעצם והיציאה הזו, היא בעצם הפה, שחרור, אפשר לומר, החירות של הפה. כאילו בתודעה האנושית יוצאת, מחדש או נולדת מחדש האפשרות של השיח והחיבור, אוקיי? דרך זה. ולכן, הדבר הראשון שצריך בחיבור הזה, זה תודעה שמבינה מה חסר לה, כדי להיות באמת אותה זהות שמנסה למלא את המשימה הזו של, של התיקון של השותפות עם הבורא, אוקיי? אז קודם כל, זה אותו לחם עוני שאכלו אבותינו בארץ מצרים, ואז יש הזמנה מאוד פתוחה, שהיא מאוד לא שייכת לביטחון שנובע ממנה, או אולי בגלל זה אומרים אותה בארמית, הוא לא של מישהו שיושב בגלות. זאת אומרת, ההזמנה הזו של כל דכפין יתי, כן, יתי ויכול, כל דצריך, כן? כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח. זאת אומרת, זה יכול להתפרש כמו הזמנה פנימית, זאת אומרת שכל המוזמן, כל מי ששומע את ההזמנה, שהוא אחד, כן? שיש לו צורך באחד, יבוא ויוכל, זאת אומרת, זה שימוש בפה. זה שימוש של אכילה בקדושה, כן? אכילת קורבן,
אכילת קורבן הפסח, שזה מתחיל בעשירי לחודש, כן, שהם לוקחים לעצמם, שזה בעצם היכולת להבדיל אותם. התחלת ההבדלה גם מתחילה בפה, אבל בפה של מה שמכניסים לו, לא מה שיוצא ממנו. כן? כאילו אני מכניס משהו שבונה בי כוח ואת היכולת אחר כך להוציא, זאת אומרת, לדבר. אז יש בפה גם את העניין של מה שנכנס לתוכו. אז עצם השמירה והזבח של אלוהי מצרים, כן? כי אלוהי מצרים זה השה, שזה זה תואבה להם שאוכלים שה. אנחנו יודעים את זה עוד מימי יוסף. אז כל מי ש... זה ממש מסתדר יפה עם הנצרות. כל מי שבעצם מרגיש את הצורך באחד, הוא בא להיות שותף בקורבן המבדיל. מה זה קורבן? בצורת ההתקרבות שמבדילה אותו, כן? לקבל, בטבע יפסח, לקבל את החירות של הפה, את החירות של התפילה, אם תרצו. אז זו הקריאה הכללית, אוקיי? של לימוד השפה. אוקיי? אז אני רק אומרת שיש בזה ביטחון מאוד גדול, לא של גלות, אלא של מישהו שיושב בארצו, הוא באמת יכול לומר, מי שרוצה יבוא. אוקיי? אני מתארת לעצמי שזה נאמר בפסח בגלות, לפחות ברוב הגלויות, בשקט גדול. אוקיי? ובאמת אני אומרת בארמית, במילא אף אחד לא מבין את ההזמנה. אוקיי? ואנחנו מדברים עכשיו על, על המגיד, כן? אז כשאומרים מגיד, ופתאום אפשר, נפתח גם היכולת להזמין. אם אתה חסר זהות, אין לך לתוך מה להזמין. ופה יש לך, כשאתה מזמין אל ההגד. מה זה ההגד ובכלל ההגדה? זה הסוד, כן? הסוד שנמצא בין, בין אדם, מישהו אדם שרוצה להידמות לעליון, לבין העליון. קרה, זה הבוגרים אומרים שהשנה, אנחנו פה עדיין בעבדות, אנחנו מכירים בעבדות שלנו, אוקיי? והעבדות הזו, שזו גם חלק מהתפילה, זאת אומרת, בני חורין אפשר להיות רק בארץ ישראל. זאת אומרת, בארץ ישראל במובן, גם במובן של הענף, וגם במובן של השורש, זאת אומרת, בהתכללות של הסדר הזה, כאילו, אנחנו מתחילים, הסוף, התחלה מחוברת אל הסוף, למה אנחנו רוצים להגיע, כן, אל הגאולה. ואז באמת, מתחילות השאלות. אז התפילה הראשונה, שנאמרת על ידי, לכאורה, הילד, או הילדה, אוקיי? אם מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות. זאת אומרת, זו שאלה מאוד עמוקה. זה לא, כמו שאנחנו חושבים, מה המנהגים המסוימים של שהתרוצצתם סביבם היום, זה שונה כאילו במובן של הלילה. מה הגלות שאנחנו נמצאים בה היום שונה מגלויות אחרות? זו השאלה. זאת אומרת, זו שאלה כבר של הילד שמרגילים אותו להכרה או לבירור של תחת איזה שיעבוד הוא נמצא. אז מלמדים אותו לשאול, לילה זה שם של גלות, כלומר הוא לא רק שואל באיזה גלות אני נמצא כרגע ובמה היא שונה מגלויות אחרות, אלא הוא שואל מה האחריות שלו, או מה יכולה להיות האחריות שלו לגלות הנוכחית, והאם הוא יהיה מוכן מספיק כדי לזהות את המעבר, מגלות לגאולה. Okay. זאת אומרת, אם הוא ידע באמת לשאול, לבקש, להתפלל על הכוחות הנכונים. ואיך אתה, מה העניין של התפילה הנכונה? זה כמו שאמרנו, להעמיד את עצמך למשפט, זאת אומרת להיות בהכרה, באמת למה חסר. למה צריך בשביל המשימה הזו.
באיזה זמן אנחנו נמצאים, באיזה מעבר אנחנו נמצאים, איזה פעולה פנימית וחיצונית נדרשת. אוקיי. אז יש לנו בעצם 4 תשובות, שהם גם כן הם קריפטיות, זאת אומרת, הם מוצפנות. הראשונה היא שבכל הלילות, זאת אומרת, בכל הגלויות, יש עירוב של חמץ ומצה. זאת אומרת, יש עירוב של בוא נאמר, של רצון לקבל, שזה נקרא חמץ, כי הוא מטפיח את האגו, לבין מצה, שזה חסדים בלבד, וכשאנחנו רוצים לעבור מגלות לגאולה, תמיד המעבר נעשה א' על ידי מצה ומריבה, זאת אומרת, איזושהי הכרה, אפשר לומר, בהופכיות, בהתנגדות שיש בין הרצון שלנו לאחוז בידוע, במוכר, במצב שהאגו נלחם בשביל להחזיק אותו, לבין מה שנדרש, כן? כדי להגיע להשפעה, כדי להגיע לחסדים. והלילה הזה, שהוא ליל היציאה או המעבר, כן? שצריך להיות בתוכו לא 4 לשנות גאולה, אלא 5 לשנות גאולה, ותכף אנחנו נדבר עליהן, אפשר לעבור דרכו רק באמצעות החסדים, רק באמצעות ההימנעות מלהכניס לתוך השיח או לתוך הסדר או לתוך התפילה את הרצון לקבל לעצמי. Okay? אז הלילה הזה כולו מצא. Okay? זה נכון שהוא מתפרס, אחר כך אנחנו אוכלים מצות 7 ימים, אבל בעצם אור החסד הוא האור של היום הזה, של היום הראשון של הלילה הזה, ובעצם כל 7 הימים זה 7 הספירות המתכללות בספירת החסד. כן? Okay. אז זה שייך ל... אנחנו שומרים על, כן, על החסדים, אבל האור הגדול מתפשט ביום הראשון, בעצם בלילה הראשון או ביום הראשון, אחרי זה מתחילה ספירת העומר. Okay? זאת אומרת, אחרי זה מסתלק האור, ואנחנו מתחילים את העבודה של להתאים את עצמנו לאור שהרגשנו ביום הראשון. Okay? אז לכן הלילה הזה, היציאה הזו, הגלות הזו, המיצוי שלה, הוא דרך אור חסדים שמתפשט, הוא כולו מצא. לא יכול להיות כרגע הטענה או הטיעון של רצון לקבל לא יכול להיכנס פנימה. לכן יש גם בישראל הכנעה מאוד גדולה, משום שהטענה היא שהם כרגע לא... נכון, הם הבדילו את עצמם על ידי הקורבן ועל ידי אדם על המשקוף, שזה בעצם, זה המעבר, ואיך מתבוססת בדמייך. אומר, בדמייך חיי. זאת אומרת, שכל הויטליות נמצאת על המפתן, על הסף של המעבר. כן? אנחנו שמים שם את ה... תולים שם את יהבנו. משום שבאמת באותו רגע של גאולה, בוויכוח בין הסנגוריה לקטגוריה, הקטגוריה יש לו טיעון מאוד חזק, שישראל לא שונים באותו רגע ממצרים, ואין שום סיבה לגאול אותם יותר מאשר את מצרים כולה. אז זה שההבדל היחידי שנוצר זה ההיענות. ואנחנו מספרים את ההיענות. Okay? התפילה שלנו, או האופן שבו, כמו שאתם יודעים, אין כמעט תפילה שלא מוזכרת ביציאת מצרים. משום שזה הנכונות להיענות. Okay? שזה מה שמבדיל כרגע את ישראל ואת הערב רב ממצרים. אז זה רק ככה לתת לכם את הסיפור, ובעצם אולי בפעם הראשונה אתם תבינו את העניין הזה של עבדים היינו לפרעו במצרים, שמתחילים בהיעדר כדי להגיע להוויה, שזה אנחנו תכף נקרא במאמר של זאת ליהודה, שזה ככה
אנחנו מרכזים את את הגדרת הזהות, שתמיד התפקיד של ישראל זה למצוא את האורות שבחושך. זאת אומרת, לעבור דרך היעדר, דרך הגדרת האין, אין לי את הקשר, אין לי את התפילה הנכונה, אין לי את הכוחות אל ההוויה, אוקיי? שזה נכון גם מבחינת הבריאה כולה, היא מתחילה ביעדר, בצמצום, בהסתלקות האורות, כדי שהאורות יוכלו לשוב, אוקיי? שזה גם מסביר את שתי התבילות. זה מסביר גם את העניין הזה של, של, של המרור. אנחנו צריכים בעצם שלושה דברים כדי לצאת ידי הפסח, זה פסח מצה ומרור, כן? את ההגד שלהם. זאת אומרת שזה את היכולת להחזיר לעצמנו את הדיבור, כן? זה כמו שלעבד אין, למי שמשועבד, אין ערך לדיבור שלו. התוקף של, זה רק אדם בעל חירות, יש תוקף לדיבור שלו. זה להחזיר את התוקף של הדיבור, של הדיבור שהוא מחבר, כן? שהוא דבר, שהוא בורא. ההבנה של החסדים, של, של קו אמצעי, של, של עזרת בינה, שבאה לידי ביטוי במצה. ומרור זה העניין של, אפשר לומר, שתמיד זה בא דרך ההשתדלות שלנו בהכרת הרע. אוקיי? שזה המרור, שזה בעצם התיקון, תיקון מאוד שהולך אחורה בגירוש של האדם. בשיח בעצם האחרון שיש, שיח ישיר שיש בין הבורא לאדם וחווה. אז זה מתחיל מפסוק י"ח, בראשית פרק ג', העונש לכאורה, התיקון, כן? התיקון שניתן לאדם הוא כזה, וקוץ אחרי שהוא אומר שהאדמה, כן, ארורה האדמה בעבורך, בעיצבון תוכלנה כל ימי חייך, וקוץ ודרדר תצמיח לך, ואכלת את עשב השדה. הגדה אומרת שפה פרץ האדם בבכי ואמר, האם אני כמו בהמה, שאני אוכל מעשב השדה? אז התיקון של זה הוא בעצם המרור, אוקיי? זה התזכורת שניתן לאדם לעלות מעל הבהמה, כדי לברר, אז הוא לועס את המרירות הזו של הפירוד שלו מהצלם והדמות שלו, אבל מובטח לו, כן? מה מובטח לו? בזיעת אפיך תאכל לחם. זאת אומרת, הוא מקבל את הדרגה החזרה של אדם, זאת אומרת, של מישהו שיכול לאבד ולא להישאר בהם, שיש לו את היכולת של המעבר. אז המרורים האלה של היכולת להגיע עד השפל הבהמי של עצמי, מתוקן על ידי אכילת המרור. זאת אומרת, שנולדת תודעה, שאם התודעה הזו יש לה פסח, כן? יש לה את ההבנה של עבודה בתוך הניגודים, של החסד, של להגיע לדבקות בתכונות הבורש, זה הגדרת הזהות שלה, כן? הדבקות בעליון היא הגדרת הזהות שלה, היא גם מתקנת בעצם את הגירוש, כן? היא מתקנת על ידי אכילת העשב במרורים, כאילו, היא מתקנת את הזיכרון הזה של הנפילה והחזרה, כן? אל האפשרות לחזור אל דמות האדם. אז זה שלושת הדברים האלה, זה צורה של תפילה מאוד עמוקה. לכן נאמר שאף אחד לא יוצא ידי חובה בזהות הזו, אם הוא לא אומר את שלושת הדברים האלה. אוקיי? אוקיי? והעניין של מסובין, כן? בין ישובים ובין מסובין, זה שייך לזה שראש חודש ניסן הוא ראש חודש מלאכים. אז היושב הוא קטנות, כן? הוא ביטוי של קטנות. אבל המסובין זה התנוחת המלך.
אוקיי. זה יש לכם תמונה של המלך במסבו, זאת אומרת, במקום שזה ההיכל שלו. אוקיי. אז זה האופן שבו הוא גם הוא מהרהר, הוא מדבר, ואין בו את המתח של הישיבה, אוקיי? אלא זה מין, זה גם איזו שותפות כזו של כל הגוף, זאת אומרת, של כל הרצון. הוא נפרס לרוחב, לא נפרס לאורך שזה חוכמה, הוא נפרס לרוחב שזה חסדים. אז זה המסובין, אוקיי? התפילה זה העניין של ההתארות, שאנחנו נכנסים לחסדים לא פעם אחת, אלא פעמיים, לעומק יותר גדול של חסדים. אז זה הכל מתחיל בשאלה ובבירור הזה, כן, של מה מונח על המזבח הזה, מה יש בתוך המבנה הזה, ואיך מתחילה התפילה, איך אנחנו שואלים, איך אנחנו מעבירים שפה, כן, איך אנחנו משתפים בשפה. כמו שאנחנו משתפים באור. אוקיי. בנוגע לפה, פסח, המעבר לפה כמשהו שמאפיין מסך, שיוצא מהרמה האישית אל הכלל, הוא כבר בחוויה שלי קפיצה דרמטית, בדרך כלל הפה הוא המקום שיותר מאפיין את האגו, את הרצון לקבל. את הפרט, למה, כן, את הפרטי. כמעט את הפרטי הכי פרטי, ובכלל המעבר, זה נשמע כאילו ברמה, אוקיי, עוברים, אבל זה לא מובן. ופה יש לי שתי שאלות על הרקע של החבר. קודם כל, הסך. קפץ לי הנושא של סך, משהו חס עליי, בסך, אבל מה זה סך? ומצד שני, המתח שיוצר עם, אני לא יכול לשכוח את פרעו כפרה, איפה הוא ניצב שם, מול הפה, זו בעצם השאלה שלי. הפה הרע יודע, זאת אומרת, במובן הזה, הוא אומר, זה פה מפריד. כן? כלומר, הוא מושך כל אור, בצורת המשיכה של האור שלו, בצורת לא של האור שלו, בצורת המשיכה של האור, של מצרים כולה, או של התרבות הכללית, של התודעה הכללית, יוצרת פירוד. לא, שזאת אומרת שהפה, כלומר, המסך, מקום המפגש, עם רצונו, עם התוכנית של הבריאה, היה בגלות, היה בחושך. צריך להוציא את התודעה האנושית למקום שבו יכול להיווצר החיבור הזה מחדש. אז מצרים לא מסכימה, זאת אומרת, רוב האנושות או השיא של התרבות האנושית לא מוכנה לשמוע את זה, אפילו אחרי 10 המכות, למרות שיש הכרה, ואפילו פרעה מבקש שיתפללו עליו. זאת אומרת, שהוא מבין שאין לו פה. זאת אומרת, פרעה הגדול, שבעצם מחזיק את הדת, את הכוח התודעתי, באמת במובן הזה, הדתי הכי חזק, כי יש לו גם כוח של כישוף, ויש לו כוח של שיעבוד, ויש לו כוח של לשנות תודעה, אוקיי? של בני אדם, יש לו כוח אפילו לפעול על הטבע, פתאום מבין שאין לו כוח, אין לו כוח את חיבור עם העליון. הוא מבקש מאלה שעומדים לצאת, שיתפללו עליו. זאת אומרת, שהוא לא מסוגל. כלומר, שהוא בעצמו מבין שמה שיוצא, מה שיוצא מן הגלות, יוצא כרגע אפשרות השיח, שלפחות קבוצה, זה בטח לא יכול להיות פרט, של קבוצה מסוימת, שהיא תהיה הפה או המסך, מקום החיבור והשיח, דרכה, האנושות תוכל לעשות את השיח. לכן, כל מי שצריך, כל מי שרוצה, כן, יתה ויוכל, יתה ויפסח. כן? זאת אומרת, זו הזמנה. ההזמנה של פסח היא בדיוק הפוך מההיסטוריה של הפסח. היא לא סגירות של הדבר הזה, היא פתיחה. כן? היא הערה של בואו להשתתף. כן? בואו להשתתף בהתקרבות הזו, כן? שזה קורבן הפסח, בכלל קורבן. בהתקרבות
בהיכרות עם השפה, עם התפילה, עם הפה הסך. זאת אומרת, בואו תצאו מהפה הרע, שזה לא רק עניין של רכילות, זה עניין של פירוד, של אין שפה, של אין תודעה, של אין קשר. Okay. זו הגלות. תמיד הוא אומר שכל גלות, השורש שלה הוא גלות מדעת. מה זה דעת? דעת זה מקום הזיווג, מקום החיבור. אז היציאה של ישראל ממצרים היא בעצם שחרור עבור כל האנושות של אפשרות ההתקשרות. אז ישראל חייבת לשמר עבור כל האנושות ולהזמין אותם בכל, כאילו לחזור על הניסיון של הבורא, אפשר לומר, להוציא את כל האנושות מהגלות. אז ישראל מזמינים את כולם, כן? לאכול ולפסוח, כן? להצטרף לזה. ובכל שנה עד עכשיו, אנחנו יכולים לומר, יש שהצטרפו ויש שזה מאיים עליהם. אוקיי? הפסח הוא בעצם המועד שהכי מאיים בעיקר על העולם הנוצרי. תמיד, בוא נאמר, הפרעות הגדולות, עצמתיות, או הזעם, השנאה, הזעם כלפי ישראל, תמיד מתבטא שם באזור הזה של הפסח. אז קודם כל, שאנחנו נבין שזה נקרא יציאת מצרים, כי אחרת זה היה צריך להיקרא יציאת ישראל. ממצרים יוצא ישראל, יוצא ישראל בערב רב, ובאמת מערכת ה... כן, אז גם יוצא הפה הסך, האפשרות הזו של ההתקשרות עם העליון, עם הגילוי. ולכן זה ברור שמהרגע הזה, מהפסח, מתחילה הספירה, מתחיל הגילוי הפנימי של הכלים, שיוכלו לפגוש את הבורא בשבועות, כן? 50 שבועות אחרי, שבתוך הכלי הזה שהתכונן, הוא יכול לגלות את האור, כן? יכולה להתחולל בו התגלות. זאת אומרת שיציאת ישראל ולא יציאת מצרים, אז לסדר, פסח, יש הזדמנות לסוג של תיקון כפול, גם מבחינת המזמין, שבאמת מכוונות להזמנה, דווקא בזמן ש... אבל גם מבחינת המוזמן. זה לשני הכיוונים. כן. ויותר, יש תיקון נוסף, זה כוס חמישית, שבעיניי זה מאוד חשוב בתפילה, אנחנו תמיד אומרים שיש ארבע לשונות גאולה, אבל בעצם יש חמש לשונות גאולה, שזה גם כן שייך לה, שוב, לעניין של השפה והגילוי. כי אם שואלים, אם היו שואלים אותי היום על השולחן, אם מישהו היה שואל אותי על השולחן, מה נשתנה הלילה הזה, אז הלילה הזה השתנה שהגלות שלנו היא עדיין אי הכרה בזה שהגאולה או שיבת ציון של... כן, של המאה ה-20 והקמת מדינת ישראל, היא עדיין נעדרת הכרה שזה פעולת העליון בנו. שזה התנאי של הכוס החמישית. אם אתם רוצים, אז בואו נפתח את זה ונבין את זה. אז בואו נקרא את כל זה מההתחלה. זה באמת פתיחת וערה. זה גם איך זה, איך האבות נקשרים... אבל עדיין אנחנו לא מתחילים איתם, אלא אנחנו מתחילים לא שאבותינו היו עובדי עבודה זרה, אלא מעבדים היינו. אוקיי, שזה... אז וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אביה. וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, באל שדי. ושמי אביה לא נודעתי להם. יש פה עניין כי אביה מתגלה, אבל יש הבדל תמיד בין התגלות האור, לבין הכלי המקבל שיכול לתפוס את האור להשיג. זאת אומרת, הוא התגלה אליהם כהוויה, אבל הם השיגו אותו כאל שדי. אוקיי? כהוויה הוא גם המבטיח וגם המקיים, והם השיגו אותו רק כמבטיח. עכשיו, ישראל הם הבנים, ולבנים, כשמתגלה
קיום ההבטחה, אפשר לומר, זה ההוויה. אוקיי. אז שמתגלה קיום ההבטחה, איך? וגם הקימותי את בריתי איתם לתת להם את ארץ כנען, ואת ארץ מגוריהם אשר גרו בה, וגם אני שמעתי אפילו את האין דיבור, אבל את הצורך בדיבור, כי מה הוא שמע? את נעקת בני ישראל, כן, נעקה זה לא דיבור, זה על, על הסף של הבהמי, כן, של ביטוי הכאב. כן? שמעתי את נעקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם, ואזכור את בריתי, כלומר את הבטחתי. לכן, אמור לבני ישראל, אני הוויה, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשפטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוהים. ועכשיו, על הגאולה החמישית יש תנאי. Okay. עד כאן זה קיום ההבטחה. מכאן יש תנאי. וידעתם. שאם לא כן, אין שפה, אין גאולה חמישית. וידעתם. כי אני הוויה אלוהיכם, המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. אם אתם יודעים את זה, שבכל גאולה שלכם אני מעורב, ואתם יודעים שהבאתי אתכם אל הארץ, אם אתם יודעים שאני הוא זה שאספתי אתכם, עשיתי לכם את שקיבוץ הגלויות, למרות שהוא מוסתר על ידי ההיסטוריה, הוא פעולה שלי, אם אתם יודעים את זה, והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותם לכם מורשה, אני הוויה. Okay. זו הגאולה, זאת אומרת, אפשר לומר שקיבוץ גלויות וארץ ישראל כמורשה, כמקום או כמשכן, קבע, שבו עבודת המשכן, זאת אומרת, השותפות בבריאה יכולה לעשות באופן מלא, זה הגאולה החמישית. עכשיו, בגלות אי אפשר לעשות חמש כוסות. זאת אומרת, בגלות הפיזית אי אפשר לעשות חמש כוסות, אבל כשאנחנו חושבים בארץ, לא לעשות כוס חמישית, זה בעצם למנוע גאולה. וזה מה שאנחנו ניסינו ללמד את הילדים, נכון? מה נשתנתה הגלות הזו? הגלות הזו, שבה אנחנו מצויים כרגע, היא גלות של כל ישראל, חרדים כחילונים כאחד, שנעדרת בהם ההכרה, שקיבוץ הגלויות נס שנעשה לנו בזה שיש לנו מדינה, הוא חלק מהתנאי של ההכרה שלנו, כדי שתהיה לנו מורשת של מורשה, זאת אומרת, שזה יהיה ברור לא רק לנו, אלא לכל ההכרות, המשמעות של המקום הזה, ואיך הוא מתקשר לשורש שלו, להצילות. Okay. זה אפשר לומר, הנצחיות, גם של העם, של המקום ושל התורה, היא כן, מושגת בכוס החמישית, בהכרה המשותפת הזו. רוב הסדרים שנעשים גם בארץ, לא עושים כוס חמישית. Okay. אז במתותא מכם. לא, כוס של אליהו היא כוס של אליהו. אליהו, כשפותחים את הדלת, אז הוא אומר, כשהוא נכנס הוא אומר, הבאתי את הבן החמישי. את הבן האבוד, אוקיי? עכשיו, הבן האבוד זה יכול להיות כל מיני, יש לנו כל מיני פירושים, פחות או יותר זה לשאול אם זה שלנו. זה שלכם, כן, אבל כוס החמישית היא כוס חמישית. היא לא, כוס אליהו היא כוס אליהו, וכוס חמישית היא כוס חמישית. זאת אומרת, אליהו קשור את מי הוא מביא. הוא תמיד קשור בגאולות. הוא שייך לידיעה של איך לשאול שאלות, נכון? כי זה המשמעות שלו. של העדות. של העדות על הברית, והעדות שבאכן הוא
בכוח שלו, הוא יכול לתת לנו את המשמעות ואת הפשר העמוק של כל הקושיות שהיו לנו על הבריאה, על המהלך שלה, על מהלך, על מהלך היחסים בין, בין בורא לנברא, שהוא עצם, עצם חג, הסדר. כן? זה תשבי יענה על, כן, על כל הקושיות. אבל הוא לא כוס חמישית. הוא נמצא שם כמו הכיווי. כמו הכיווי המשיחי באמצע השולחן. זה המשמעות של, של הכוס של אליהו. אני שואלת, אם זה פסח, אז למה לא כותבים פסח עם שין ולא עם, וכותבים את זה עם סמך? למה את לא כותבת בעברית סך וסמך? סך מלשון דיבור? כן. לא? ודאי שכן. כן. כן? ודאי. אוקיי. כן. כי מלשון שיח חשבתי, אוקיי. כן, לא, אבל... ובאנגלית זה... כשאומרים pass over, מלשון פסח. כן. אז זה... אולי אין להם פרשנות נכונה לא, לעומק של הדברים. ויש שהוא מדל... שהוא... הוא פוסח על החטא. הוא פוסח על, על הדינים, על המשפט. על, על משפט שמגיע לישראל, כאילו. זה, הוא לא... הוא מדלג על, ה, על הקטגוריה, אפשר לומר, ברגע הזה, כי זה חסדים, אנחנו מדברים על חסד. בחסד אין צדק. Okay? אז כמעט שאנחנו בתוך חסדים, אז, אז הוא באמת פוסח. Okay? אז הוא פוסח על... על הכרת הדין בישראל, כי הם לקחו על עצמם, לפחות להבדיל את עצמם דרך הדם, דרך הקורבן, ודרך ההתכוננות שלהם, הנכונות שלהם לצאת. Okay? זה קורה אותו דבר על הים. כן? לכן גם יש עצירה של, יש נזיפה של הבורא במלאכים שהם מצטרפים לישראל בשירה על הים. והוא, הבורא אומר להם, מעשי ידי טובעים ואתם שרים. כן. זאת אומרת, יש לו צער מזה שמצרים לא הצליחו לצאת. כן, לכן, ישראל צריכים בדיוק בזמן הזה להזמין. אני יודעת שאנחנו לא, אנחנו אולי לא מדגישים את זה, אבל... על הלחם הזה, לחם העוני שיש עליו, כן, הלחם, החיבור שיש עליו הרבה תשובות, שיש עליו הרבה עניות. מה זה עניות? עניות זה עניית תפילה, נכון? כן. החיבור הזה, שהוא החסדים, כי זה, לאכול זה שייך לחסדים. אוקיי? כל אכילה היא בעצם אור, הערת חסד. זה מה שאכלו אבותינו, החסד הזה, איבדו אותו אבותינו במצרים, ואנחנו ממשיכים את הקריאה שלהם. כל מי שנמצא, זאת אומרת, כל מי שיש לו מציאות, כל מי שיש לו מציאות של אדם, או התעוררה במציאות של אדם, אנחנו מזמינים אותו לחלוק בחסד הזה, כן? וכל מי שצריך, שמרגיש כמונו עניים שאין לו, ורוצה להשתתף בתפילה הזו, יבוא, יתה, זאת אומרת, יבוא, יהיה, ויסח איתנו, זאת אומרת, יקבל את הפסח איתנו, ויסחו גם באותה הזדמנות על כל חטאיו. זאת אומרת, זה, אין חטא שאין עליו תשובה. זאת אומרת, האמת היא, שאם היו שואלים אותי, מה צריך להגיד בפסח, מה יוצא ידי חובה, זה את המשפט הזה. אחר כך תוסיף פסח מצה ומרור, כי זה המרכיבים של זה. אבל ההתכוונות של התפילה העמוקה, של התיקון של ישראל על כל העולם, היא פה, היא במשפט הזה. כן? זה כאילו ההכרה, זה שאבותינו, זאת אומרת, הסיבות שגלגלו אותנו למצב הזה, של כל פעם להוציא מן החושך את האור, כן? או לצאת מגלות לגאולה, מפירוד לחיבור, הוא הזדהות בעצם. זה הדבקות בבורא, כי הרצון של הבורא זה להוציא את כל כליו מגלות. זאת אומרת, אם הוא מוציא אותנו ככלי, אז התפילה שלנו להיות ראויים לכלי הזה. והנה אנחנו מנסחים אותך. בתחילת הסדר, כלומר,
זה כמו שאנחנו נכנסים ללימוד, אנחנו נכנסים דרך סדר הלימוד. איזה סדר הלימוד? זה צורות שלושת התפילות של ההתקללות שלנו, שלושת תנאי ההתקללות. אז יש משהו באגדה, בכלל שהוא אופני הסיפור, כי תפילה מאוד קשורה לאופן שבו אנחנו מספרים לעצמנו מי אנחנו, את הסיפור שלנו ולמה אנחנו שייכים. אז יש באמת בפסח גם את ההלל, את השבח, זאת אומרת, תבחנה. תבחנה של הפעולות של הבורא שעושות בנו רושם, שעשו בנו רושם. אנחנו כאילו מוציאים אותם אל האור, מבטאים אותם. אז לכן אנחנו אומרים את ההלל, ולכן צריך גם להגיד ביום העצמאות את ההלל. אם מישהו עושה כוס חמישית בסדר, הוא צריך להגיד הלל מלא ביום העצמאות. זה... בוודאי, ביום העצמאות. אנחנו עושים, אוכלים קורבן, וצריכים להגיד הלל. זאת אומרת, הלל זה הבחנה, כן? זה הבחנה שיש שייכות להיסטוריה שלי, לסיפור שלי, זה היא בעומק שלה ובכל הצורות שלה קשורה לרצונו של הבורא. זה הלל, זה המשמעות של ההלל. ושל כל הפיוטים, כן? אז זה בעצם מין, זה, איך את מלמדת ילד שפה? מספרת לו סיפורים. דרך הסיפורים את לא רק מעבירה לו שפה, את מעבירה לו את שפת הקשר, נכון? את שפת הקשר למי שאת, למי שהוא, למי הוא משתייך. זה בדיוק ליל הסדר. והערב רב שיצא איתנו ממצרים, מה המשמעות שלו? הוא מוזמן. הוא מוזמן כי הוא הנציג של העולם במהלך של ישראל. זה היה מחויב. אנחנו רואים, כן? בפרשת העגל, כן? שמשה אומר, אם אתה משמיד את העם, אז אני צריך לרדת חזרה למצרים. כי הוא מציע לו, נכון? חלק מהפיתוי. זה בוא נתחיל איתך את השושלת. מה יצא? צריך לרדת למצרים, להוציא את הישראל שנמצאו, ועוד פעם את הערב רב. זה עסקת חבילה. כן? עסקת חבילה תמיד ישראל ביחס לאומות העולם. לא יכול להיות נתק. כשאנחנו עושים את הנתק, אז אנחנו לא ממלאים את התפקיד שלנו, כי התפקיד שלנו פה. ובסיפור הזה זה להזמין את כולם להיות המסך, כלומר מקום המפגש, היודע עם העליון, שמסוגל להחזיר לו דיבור, להחזיר לו יחס. להחזיר לו יחס זה התפילה או התודעה? זה אור חוזר, ואור חוזר זה הבל פה, זה התפילה. התפילה, הנוסח שלה, עצם התפילה, כן? הפילול, עצם ההבניה של הסיפור, של ההערה של מערכת היחסים הזו, זה התפילה. זה התוכן של התפילה. תמיד. וזאת ליהודה, מתוך פירוש על ההגדה של פסח. הלחמניה דיאכלוה ותנה בארעד מצרים. זהו לחם העוני שאכלו אבותינו בארץ מצרים. כי מצוות אכילת מצה ניתנה לבני ישראל עוד בטרם יציאתם ממצרים. והיינו על שם הגאולה העתידה להיות בחיפזון. זאת אומרת, אז קודם כל, אכילת המצה, או קורבן הפסח, כמו שאנחנו קוראים, אדם על המשקוף ואכילת המצה, הם בעצם צורות של הכנות. כלומר, כשאנחנו עושים את סדר הפסח, אנחנו מכינים את עצמנו לגאולה, אוקיי? זאת אומרת שאנחנו עומדים לצאת, זאת אומרת שאנחנו צריכים להבין באיזה גלות, לכן אני שואל, כאילו, מישהו, הנאור החדש, כן, מי שמתעורר באיזה גלות אנחנו עכשיו, ממה אנחנו בגלות, איזה היעדר יש בנו כרגע? נמצא שמצוות אכילת מצה ניתנה להם בעוד שהיו בשעבוד. בכוונת המצווה הייתה לזמן הגאולה. דהיינו, משום שאז יצאו בחיפזון. אוקיי. אז יש העניין הזה של החיפזון של גאולה הראשונה,
ושגאולה האחרונה תהיה כמעה כמעה, זאת אומרת, על דרך המדרגה, בהכשרה, בהכרה, זה לא, אוקיי, אין מצב, תשימו את מה שיש לכם ותצאו עכשיו. אז יש איזושהי הכנה שהיא הבדל, וכנראה החיפזון הוא חלק של גאולת מצרים, הוא חלק מאיזושהי, שהיעדר עמד להפוך להיות לחשיכה כל כך עמוקה, כאילו היה צורך באיזה חילוץ של דחוף, לפני שהאנושות כאילו שוקעת באיזושהי שכחה שאי אפשר למשות משם שום דבר. Okay. אז לכן זה נעשה חיפזון, גם יש את העניין הזה של יושב הבורא ומחשב, איזה שנים אפשר לחשב שהן כלולות בגלות, אומרת, כי זה בעצם רק 210, זה רק רדו שנים, והבטחה הייתה 400, מה אפשר לכלול, מאיזה זמן מתחילים לספור, מיעקב, מאיזה זמן ביעקב כבר יכול לומר, אפשר לומר עליו, זאת אומרת, יש איזו הרגשה של בהילות, של דחיפות מאוד גדולה, okay? של מצב האנושות בכללו, מצב מצרים, למה אי אפשר להוציא את מצרים? אנחנו כבר רואים למה מצרים לא יוצאת, למה האנושות לא יוצאת יחד עם ישראל. כי מצרים היא בית עבדים, היא כל כך משועבדת לעצמה, לתפיסות של עצמה, שהיא לא מסוגלת כבר לצאת. זה לא רק שמצרים הייתה בית עבדים לתודעות אחרות, היא הייתה בית עבדים לתודעת עצמה. זה היה כל כך עמוק, כל כך מחושב, במובן של הכוח של זה. תגידו לי, אתם מבינים שאפשר לשעבד אתכם משום שאתם חושבים על הטבע כמו משאב שאפשר לשעבד אותו? וכיוון שאנחנו גם טבע אפשר לשעבד אותנו, כי זו תפיסה שאנחנו מסכימים לה, זה מצרים. זה מצרים. כן. עכשיו, לך תשכנע, כן, את העולם שהוא משועבד לדבר הזה. וזה ההרשאה לשעבוד העצמי שלו. אז זה היה העניין החיפזון. כן? זה איזה מין, באמת, זה רפואה דחופה. חדר מיון. כן? יציאת מצרים היא באמת פעולות של חדר מיון. כן? שלהוציא משהו, שאולי יש לו איזה זיכרון, למה ישראל לפחות חמישית או אחת וחלקי חמישית מוכנים, זה בגלל האבות. שמשהו היה יכול להדהד להם בזיכרון, כמו איזה קשר אחר, כמו איזה חירות אחרת, כמו איכות אחרת של, של, של הוויה. אוקיי? שאני מקווה שתלכו לליל הסדר, מה שנקרא, עם הרגשה ודחיפות אחרת לגמרי.